שלום וברוכים הבאים לאולם בחולון, הערב שבו יחולק הערב התואר הראשון של העונה. גביע ווינר יפגיש את מכבי תל אביב שרוצה לחזור ולקחת את התואר הזה, לבין הקבוצה שביקרה כבר פעם אחת במשחק הגמר ועדיין אין לה תואר. זוהי כמובן קבוצת הקבוצה המפתיעה מנהריה, עירוני נהריה, שהדיחה גם את הפועל ירושלים, גם את גלבוע גליל, והערב מגיעה בניסיון לעקוץ את מכבי תל אביב. עירוני נהריה, מכבי תל אביב, מר גביע ווינר 2017-2018, מתחילים. ובסטר בוגן, בבקשה. אנחנו נותנים הרבה קרדיט לדי ברטולומיאו, ואתה לא יכול עם קלעי כזה ללכת מתחת לחסימה. ב-11 דנזל ליבינגסטון על המגרע, זיו יורד לקבל טיפול. ובסטר קולברן דיון ברחוק, והשלושה לא נכנסת. ובסטר נאבד את זה לידיים של תומאס די ברטולומיאו. שלושה צהובים כבר מבחינים, זוסמן לשלוש, נכנס לו! יובל זוסמן! זה מהכלל. די ברטולומיאו. גם זה נכנס לשלוש, זה שוק תומאס. רול. הולך עם טיוס. שמסיים את זה וגם אותי עבירה. מבין עכשיו, איפה השחקן שהיה צריך לעזור? במקרה הזה זה היה, אם אני לא טועה, דאגלס, נראה את זה בילו חוזר. אם כבר אתה עושה פאול על שחקן עם אחוזים לא טובים, מהקר, שלא יהיה פאול לסל, כן, זה דאגלס. רול. חולה. רול. והוא יורה בכל אור מס, הוא יורה בכל כיוון, מכל מצב. הרי עכשיו, עוד מעט תהיה חילוף, איתי סגל יגנת בצהוב, ובסטר, בום, גן, שלוש. בן צבי, לנסטרנקו, מסיים את זה. יא, אין וואן. אלכסיה, שתי נקודות. בולדן מרחוק, מדויק לשלוש. שלוש נקודות. לא, כמו שאנחנו אומרים, סוני ווינס או שמות כאלה. באמת. היה אותם והיה את שאר השחקנים. במערול מרחוק, בבא. מייקל רול, שלוש נקודות. ועכשיו מכבי תל אביב צצה ל-61 נקודות. רול לוקח את זה. שון תומאס, מדויק. כמה כלים יש למכבי תל אביב. דיברת על המאה. איזה כדור שהוא משאיר לטיוס. אלכס טיוס, שתי נקודות. יוצא מהכלל, פיק אנד רול במעבר, מאוד מאוד קשה לעצור. 34 שניות אחרונות של רבע שלישי. מכבי תל אביב ביתרון 15. ברטולומיאו. טוב, עם ברטולומיאו, שלוש נקודות. עוד שלושה. ברטולומיאו. רוסמן. טוב שלו, לטיוס, אנחנו עושים לו גם עציף. תשמע, תענוג לראות את דוסמן, באמת. הוא לא מעניין אותו כלום, כלום לא מעניין אותו. תומאס מאבד את זה, הנה המתפרצת של יאן. סגל, סגל, סגל. כן, נסיים את זה, ודנק, פסק זמן, אבן ספאק. פסק זמן. טיוס שם חוסם לו, רול, שש שניות. רואה את אלכס טיוס. שמסיים את זה. איזה יופי של מסירה של אלכס רול. תנו דאגלס עם הניסיון הזה. בולדן לריבאונד. חמש שניות אחרונות. ומכבי תל אביב זוכה בתואר הראשון של העונה. גביע ווינרסל 2017-2018. 93-79 ניצחון על נהריה. הנה זה מגיע. בפעם השביעית. מכבי תל אביב. מחזיקה, גביע ווינר 2017-2018, איתי סגל לוקח איתו את ג'ון די ברטולומיאו, גיבור הטורניר מבחינתה של מכבי תל אביב. יאללה מברוק לענפה.